ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לשר לשעבר, חבר הקבינט הביטחוני לשעבר, השר לשעבר גדעון סער, שלום לילה טוב לך, אדוני. ערב טוב, אדוני. אני רוצה, אתה יודע מה, אחרי כל הדברים האלה שנועם מספר לנו כעת, לפתוח ולשאול, האם אנחנו לא מגזימים קצת? הרי יום אדמה היה בשנים האחרונות, אנחנו יודעים, בעשרות השנים האחרונות, לא פעם אירועים מהסוג הזה. יכול להיות שאנחנו קצת מגזימים עם הדריכות והערכות הזאת לקראת מחר? אתה יודע, את זה נדרג בדיעבד, אבל אני חושב שיש פה שני דברים. מצד אחד, אירוע שמגיע אחרי שורה של חדירות בשבוע האחרון שמחייבות אותנו לחדד את תודעת הגבול. מצד שני, אני זוכר איך התגלגלנו למבצע האחרון בעזה ב-2014. אני לא שולל בכלל שהמטרה האמיתית של החמאס היא לנסות להביא אותנו למקום הזה בתהליך מדרדר ש הוא יתחיל עכשיו עד למה שהם קוראים יום הנכבה באמצע מאי, והחיכוך המתמיד הזה יעלה כל פעם טרף עד להתגלגלות לסיבוב או לאימות יותר גדול. אני חושב שחשוב מאוד להגיב בצורה מאוד ברורה ומאוד תקיפה. עם כל הרגישויות שקיימות צריך לזכור ממי אנחנו מוקפים. אני מזכיר לך רק לפני 6 שנים את האירועים שהיו בגבול עם סוריה ביום הנקסה, שכללו גם שימוש באש מצד הכוחות שלנו. בלמו בעצם את אותה הסתערות שהייתה על הגבול שלנו, ובאמת אחרי זה לא היו עוד אירועים כאלה בגבול הזה. אני חושב, קודם כל שהערכות היא כנראה מאוד מאוד רצינית, אנחנו קיבלנו גם את זה בדיווח הזה. אז זה מבחן אחד, ואנחנו רואים גם במקביל את הפעילות והמסרים שמעביר השגריר שלנו באום דני דנון למועצת הביטחון. זה משהו שיכול להרגיע את השטח במידה מסוימת? תראה, בוודאי שאנחנו נערכים כמו שצריך, אז גם הצד השני רואה את זה. אנחנו לא עד הסוף יכולים תמיד לדעת. לא, אני שואל מבחינת ההכנה לתמונות שאולי נראה מחר, מבחינת העולם, האם איזשהו מסר של תראו מה כוונתם? בעולם אנחנו יודעים שהתמונות תמיד יפורשו לא לטובתנו. זאת אומרת, מדינה שנתפסת חזקה, מול כביכול אוכלוסייה אזרחית, למרות שמאורגנת באופן מלא על ידי טרור, למרות שנסוגונו מרצועת עזה באופן מלא לפני 13 שנה, כל הדברים האלה לא תופסים מול תמונות, והם מעוניינים ליצור את התמונות הזאת כדי לחדד את התודעה של קורבן. אנחנו יודעים שבאזור מטורקיה ועד קטר יש להם תמיכה רחבה, הם נמצאים במצוקה מסוימת, החמאס גם במצוקה כלכלית, הם מחפשים איזה מנוף לצאת מהמצוקה הזאת. השאלה, האם הם לוקחים בחשבון או מעוניינים בתסריט גם של הידרדרות לאימות, ואת זה אנחנו נדע, אפילו לא בטוח שנדע אחרי מחר, כן. יכול להיות שנדע את זה במהלך השבוע. בוא נעבור ברשותך, מר סער, לגזרת יהודה ושומרון. אתה אומר, אנחנו נמצאים בנקודת זמן שמאפשרת לנו, למדינת ישראל, להכיל את הריבונות. זו דעתי. אני מדבר כמובן בתפיסה רחבה. אמרתי את זה מיד אחרי שעלה בארצות הברית הנשיא דונלד טראמפ. יש לנו, ראיתי את הדיווח שלכם על האירועים בחברון, 50 שנה לחידוש היישוב היהודי. 50 שנה של התיישבות, 500,000 אזרחים ישראלים ביהודה ושומרון. אני מדבר על החלת החוק על היישובים עצמם. אינני מדבר כמובן על החלת החוק על אוכלוסייה פלסטינית, אפילו לא על שטח סי כולו, אלא על היישובים עצמם, כדי לייצר חיים נורמליים לחצי מיליון אזרחים, או שזה חובתנו כלפי האזרחים שלנו. לא צריך לצפות, דרך אגב, לתמיכה אמריקאית, בוודאי לא לתמיכה פומבית. אני מזכיר שארצות הברית של אמריקה התנגדה גם להחלת החוק על ירושלים, על ידי ממשלת אשכול, גם להחלת החוק בגולן. אתה אומר בלי צעדים שישפיעו על האוכלוסייה הפלסטינית שנמצאת שם. נכון, אני מציע להחיל את החוק על היישובים הישראלים, על מרחבי ההתיישבות, לא על אוכלוסייה פלסטינית. אין לנו תביעה על שטחי הרשות הפלסטינית. אני גם לא מציע להחיל כרגע את הריבונות על כל שטח C, אבל בהחלט על היישובים שלנו. צריך לעשות פעולת הכנה מול הממשל, צריך להיות ריאליסטים בציפיות, לא צריך לצפות לתמיכה פומבית, אבל אני חושב שבנסיבות הקיימות, ואנחנו רואים את ההתנהלות המטריסה של אבו מאזן, גם בנושא התשלומים למחבלים, גם את ההתבטאויות שלו כלפי נשיא ארצות הברית, כלפי השגריר האמריקאי, כן. אני חושב שאנחנו נמצאים באיזה נקודה, באיזשהו חלון הזדמנויות, שאסור להחמיץ אותו,
וצריך לעשות מעשה. טוב, אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאתה פה, היית גם שר פנים, עסקת לא מעט בסוגיית המסתננים, אנחנו מצויים ימים אחדים לפני המועד שנקבע שיחל מבצע הגירוש, האחד באפריל, אנחנו יודעים שזה לא יקרה, גם בהמשך לאותה דחייה של בגץ. יכול להיות שכל מבצע הגירוש הזה הולך ומתמוסס, מתפרק? מצער מאוד קודם כל, ואני חושב שהמדינה צריכה לבקש מבגץ להקדים את הכרעתו בסוגיית הצו הזמני, כי זה מאוד מסוכן. אני רוצה להגיד לך מה הניסיון שלי. אני בזמנו חוקקתי את החוק והקמתי את מתקן חולות בדצמבר 2013. שכבר נסגר בינתיים, כן. אמרתי שלפי דעתי זה טעות חמורה, נדמה לי שזה הזמן יוכיח שצדקתי, אבל שלושה חודשים יצאו מרצון 4,000 מסתננים באותו מהלך אינטנסיבי בעקבות הקמת חולות, וגם כי העליתי את המענקים הכספיים ליוצאים. יש נקודות ארכימדיות כאשר באחד באפריל היה הדיון בבגץ בעתירות של המסתננים והארגונים שלהם, מאותו רגע התחילו לרדת המספרים, אפילו כמעט ללא תלות בתוצאה השיפוטית עצמה. יש סכנה שהמהלך הזה, שבגץ אישר, אני מזכיר שבגץ אישר את ההרחקה למדינות שלישיות, כן. אני מרחיק מדגיש בכלל שהמדינה יכולה כל אדם שנכנס לפה לא בהתאם לחוק, לגרש אותו למדינת המוצא שלו. פשוט ספציפית, סודן ואריתריה, סודן איננו איתה יחסים דיפלומטיים, אריתריה מתאים אחרים, יש איזשהו קושי. המדינה מצאה לזה מענה. אני משבח את ראש הממשלה על ההסכמים שהוא השיג עם מדינות שלישיות. צריך לבצע את זה. המדינה גם צריכה להציג מול בגץ תביעה להכרעה בסעד הזמני, כי בסופו של דבר יש דבר שאנחנו כולנו חייבים להבין. גם פה יש חלון של הזדמנויות. כאשר אנשים נשארים הרבה מאוד זמן, הם מקים שורשים. יש חלון הזדמנויות שבמסגרתו אפשר לקבץ את המספרים. אבל דומה שאת חלון ההזדמנויות הזה זיהו וניצלו רק ארגוני השמאל, ארגוני זכויות אדם, ארגונים שמסייעים למסתננים, כי הנה הם הצליחו בדרכים משפטיות, באמצעות בגץ, באמצעות השיהוי הזה, למנוע את תחילתו של מבצע הגירוש. אין ספק, ואני אמרתי את זה בשלבים הרבה יותר מוקדמים, לא היה נושא שבו המערכת השיפוטית באופן עקבי ושיטתי שללה את הכלים שהרשות המחוקקת והרשות המבצעת רצו להעמיד למדינה להתמודד עם התופעה הזאת. לא שלא היו לנו הישגים, אני רואה מה קורה גם במדינות מערביות אחרות, הוצאנו נתח גדול מהמסתננים. אגב, הסודנים ברובם יצאו, האריתראים ברובם נשארו פה, הסודנים ברובם יצאו. אין מה לעשות, חייבים ללחוץ על הדוושה בכל הכוח, כי בסופו של דבר, כאשר יחלפו עוד מספר שנים, אנשים יקעו שורשים, היכולת שלנו להוציא אותם תהיה הרבה הרבה יותר קטנה מאשר כרגע. אני בוודאי מגבה את כל הפעולות שנעשות לצורך התכלית הזאת. השר לשעבר גדעון סער, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, בהזדמנות זו חג שמח. לילה טוב, פסח כשר ושמח לך ולכל הצופים. תודה רבה לך.